קוראים לי אורלי בורשטיין ואני הקמתי את יוגה ברייק. יוגה ברייק הוא פרויקט שמביא שיעורי יוגה למשרדים וארגונים. לקחת פסק זמן כחלק מיום העבודה כדי לתרגל את יוגה. בנשיפה פלקס בכפות הרגליים אנחנו חוזרים לכלב נבידה. מבחינתי זו מתנה אדירה שמגיעים אליי, לבית שלי, בחברה, בשעות שנוח לי, על חשבון שעות של עבודה, בשבילי זה דבר ענק. לפנק את העובדים עם שעה של יוגה, שעה של רוגע, זה אכן מתנה וצ'ופר ופריבילגיה מאוד גדולה. תביאו את המודעות לאזור שבמתיחה. לתלמידים זה הזדמנות לקחת פסק זמן מיום עבודה, להשתחרר מהלחצים, להתבונן שוב פנימה, לחזור לאיזון ולעשות סוג של ריסטארט לפני שחוזרים לעבודה. זה גורם לי להרגיש הרבה מאוד הוקרה. פשוט מתחיל את היום אחרת לגמרי, אני הרבה יותר רגועה. גם זה שהגוף יותר פתוח, יש משהו יותר פתוח גם בהקשבה שלי לאנשים אחרים, בסבלנות שיש לי. שאיפה, חולים כל הדרך למעלה, קצות האצבעות של הידיים על התקרה, נשיפה. הכרתי אנשים שאני ביום יום לא מדבר איתם, לא רואה אותם, וזה יוצר סוג של מחנה משותף בין האנשים, שמגיעים מקבוצות שונות, ממחלקות שונות, אז יש איזושהי תרומה לאינטראקציה בין האנשים. שימו לב לתחושות בגוף. שימו לב אם יש שינוי. הדבר הכי אהוב עליי זה לראות תלמיד שמתחיל ביוגה, ולראות את הפנים שלו שהוא מבין את הפואנטה.